איתכם ובזכותכם אנו בונים בימים אלו את המרכז הלאומי להתמכרויות ובריאות הנפש בירושלים. המרכז הרב-תחומי החדש, ראשון מסוגו בישראל, בשיתוף האוניברסיטה העברית והמרכז הרפואי הדסה הר הצופים, ישמש מגדלור של חדשנות במחקר, הכשרה וטיפול בתחום ההתמכרויות ובריאות הנפש עבור החברה הישראלית כולה. המרכז החדש ישתרע על 3,500 מטרים רבועים ויכלול כ-30 חדרי טיפול, 4 מרחבי הכשרה ורסטיליים, חללי ישיבות למפגשים ועשייה רב-תחומית. המרכז החדש שואף לתת מענה לקשת רחבה של צרכים בתחום בריאות הנפש וההתמכרויות בחברה הישראלית. זאת על מנת לקדם מדיניות עדכנית, מענה טיפולי ותוכניות מניעה מבוססי מחקר ומותאמות לאתגרי השעה. כשתכננו את המרכז הישראלי להתמכרויות ובריאות הנפש בירושלים, לא תיארנו לעצמנו שמדינת ישראל תפגוש אסון לאומי גדול כל כך. מאז פרוץ המלחמה, במחקרים שעשינו ראינו כי 1 לכל 4 ישראלים נמצא בשימוש בסיכון מוגבר להתמכרות. המטרה שלנו, יחד עם שותפינו, להצליח ולחולל שינוי. המרכז החדש יהווה חממה לשותפויות ויזמות לקידום הטיפול בסוגיות של בריאות הנפש והתמכרויות. מרכז מחקרי מתקדם שיהווה אבן שואבת של מידע עדכני, חדשני ופורץ דרך. קמפוס הכשרות לאומי לאנשי מקצוע שיכשיר את הדור הבא של מטפלים להתמודד עם אתגרי השעה. מרפאה ייחודית לטיפול בהתמכרויות ובריאות הנפש למבוגרים ונוער שתאפשר טיפול לפי גישות עדכניות ומבוססות מחקר. להקמתו של המרכז חברו שותפים רבים אשר רואים בכך שליחות לאומית. זה הזמן להודות לכם, כל שותפינו, על כך שנרתמתם להקים איתנו את המרכז הלאומי להתמכרויות ובריאות הנפש בירושלים. האוניברסיטה העברית רוצה להודות לשותפים שלוקחים חלק במסע החשוב הזה בהקמת המרכז הירושלמי למניעת התמכרויות, מרכז שמשלב את הטיפול, את ההוראה ואת המחקר פורץ הדרך. יחד זו לא קלישאה, זו תוכנית פעולה, זהו פתרון, זוהי תקווה.